השבוע בסדר חברתי. שתי פעילות במעצר אחרי סוף שבוע של הפגנות בשטחים הכבושים. נשים משלמות מחיר המאבק החברתי גם בתל אביב. ערב ישראל הגרי להכניס שתי בחורות לאוטו בלי שנראה את זה. על הכוח הנשי, דיון בדלתיים פתוחות. Women tend to get the worst of the men's frustration. על מורים שמתחילים את החופש הגדול בלי לדעת אם יסתיים. אסור לאף מעסיק לפעול כנגד התארגנות עובדים. ובסוסיה שוב מנסים לעצור את רוע הגזרה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. קיץ חם החל השבוע בשטחים הכבושים עם הפגנות בנעלין, בלעין, קדום ומאסרה. כך נראו הדברים ביום שישי האחרון בכפר נבי סלח ליד רמאלה, שמאז השתלטות מתנחלים על אדמותיו הפרטיות ועל מעיין אל כאוס, לא ידע סוף שבוע של שקט. כמו בכל שבוע, ההפגנה מתחילה במצעד לשותפים תושבי ותושבות הכפר מכל הגילים. הפעם השלטים בהזדהות עם האסירים שובתי הרעב. כשהמפגינים מגיעים אל הכביש ומתחילים לרדת לעבר המעיין, מתחיל ירי מסיבי של גז ללא שום פרובוקציה מצידם. כאן נראית מסעית הסקנק. מסעית עם מכל מים שמוערב בחומר כימי, מצחין במיוחד. המסעית מרססת את בתי התושבים במים מצחינים, ללא סיבה. ייקח שבועות להיפטר מהצחנה. כאן נראית נרימן תמימי ליד החיילים. ברור לחלוטין שהיא אינה מהווה שום איום. דקות אחר כך היא תעצר. כאן ניתנת ההוראה, תן בו גומי. גומי בגבו של מפגין שאינו מהווה שום איום, הוא בורח מן החיילים. כל אותו הזמן נוסעים המתנחלים כרצונם, רוחצים במעיין, בעוד הפלסטינים נורים ונעצרים בנסותם להגיע למעיין שאדמתו נגזלה מהם. מאז 2009 נעצרו רבים מתושבי הכפר במהלך ההפגנות ואחריהן, חלקם אף נפצעו, שניים מהם, מוסטפה ורושדי תמימי, נהרגו מאש הצבא. נרימן תמימי ורנה נזל, שתי הפעילות שנעצרו בהפגנת יום שישי האחרון, שוחררו רק אחרי שלושה ימים, בגלל ערעור הפרקליטות על פסיקת השופט הצבאי שהורה לשחרר אותן מיידית. התקשורת לא מגלה עניין מיוחד בהפגנות בשטחים הכבושים, וגם נמנעת מלהציק ליער לפיד, שמול ביתו מתקיימות הפגנות כבר שבועות רבים. עד שנופל לחיקה אייטם הסיסי, שתי אקטיביסטיות מאשימות שוטר על הטרדה מינית ליד ביתו של השר. אפילו תחקירני ערוץ 2 נשבו ברעש שהוקם ברשת. וכך מצאו את עצמם קרמן וספיר מול מגישי תוכניות הבוקר. העניין הוא שגם עבור קרמן וספיר לא התודעה המינית היא העיקר. הרי ברור שאסור לשוטר להעיר הערות סקסיסטיות ולעצור את המפגינות כי ביקשו גם לתעד את מה שקרה. על זה אין הרבה מה לחדש. אבל מה שהביא את הפעילות לשם מלכתחילה שוב לא נשמע. שמיעוט קטנטן של בעלי ממון וכוח מנצל את רוב משאבי האנוש, את רוב משאבי הטבע ומשאיר את רוב הרווח לעצמו, כמו גם את השליטה בכלי התקשורת שישרתו את הסדר הזה. שוטרים ועיתונאים עובדים מטעם מבלי לתת על כך את הדעת. במה קצת יותר ראויה נתנה השבוע קרן היינריך בל לנשים שמייצגות בשקט את הקול החזק באירוע של הפלסטיין ישראל ג'ורנל בעריכתם של זיאד אבו זיאד והלל שנקר. Women should be at the table when the decisions are taking place. When I saw yesterday, you probably saw, you know, when Kerry was here and he was sitting with the Israeli team, you know, only Tzipi Lindy was there. And we want this one person to be everything. We want her to be a feminist, we want her to be old, we want her to be young, we want her to be Jewish and Palestinian. But at the same time, she can't.
So we need all that. We need all these voices. And we need all these voices at the table when these decisions are made. And it's crucial here in Israel because security takes everything. האום כבר הגדיר מזמן את הצורך לשלב נשים באזורי סכסוך לפתרון לא מיליטנטי של קונפליקטים. ישראל התחייבה לכך בחוק. נשים חזקות וארגוני נשים פועלים יחד כדי שהחוק ייושם במטרה להביא לשלום בר קיימה. The occupation humiliates just as much as it imposes restrictions, which affects both men and women, but women tend to get the worst of the men's frustration about their humiliation. So it tends to be a double oppression in that sense. On the other hand, I think it's very important that we remember that women are not just victims. There are many women also, particularly in Palestinian society, who have been strong throughout Palestinian history and who serve as role models. So I believe it's a major opportunity that women can take this as a way towards power and building a peace that's a real peace and no more violence against women. מים שקטים חודרים עמוק, רק חבל שהסלעים בדרך קשים וזה לוקח כל כך הרבה זמן. ולעניין אחר, רגע לפני החופש הגדול שבתו מורי בית הספר הפתוח דמוקרטי ביפו בשל תנאי העסקתם ובשל דרישת העירייה להעסיק אותם באמצעות החברה העירונית יובל חינוך, שמשמעותה הפיכתם לעובדי קבלן תוך שלילת תנאיהם. בתחילת השנה קמה כאן התארגנות עובדים. 28 מורים התאגדו דרך כוח לעובדים במטרה לנהל מסע ומתן עם עמותת ההורים שמפעילה את בית הספר. כדי להשוות את התנאים שלנו לתנאים של משרד החינוך, כדי לתקן כל מיני עוולות שנעשו כאן. הרבה זמן ניסינו להיכנס למסע ומתן, וכמה חודשים אחר כך, כשסוף סוף הסכימו לשבת איתנו, נודע לנו שעמותת ההורים עומדת לפטר כמעט את כל המורים שהיא מעסיקה, ולהציע להם לחזור לעבוד בבית הספר, רק באוטסורסינג של חברה עירונית בשם יובל חינוך, בעצם בתור מורי קבלן. דרישת העירייה הגיעה ככל הנראה על רקע תביעה משפטית של אחד ההורים לאחר פרסום מסקנות מבקר המדינה בדבר תשלומי הורים. עמותת ההורים שמפעילה את בית הספר פנתה בבקשת סיוע לעירייה, וזו החליטה להעביר את העסקת המורים לחברת יובל חינוך. אנחנו לא רוצים להיות עובדי קבלן, אבל אנחנו מבינים שכרגע אין ברירה אחרת, או לפחות זה מה שמוצג לנו, ולכן אנחנו מוכנים להיות עובדי קבלן, אבל אנחנו רוצים להיות מוגנים בתוך זה, כי יובל חינוך היא חברה שיש לה היסטוריה מאוד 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 מדאיגה לעובדים, והדרך היחידה שלנו להגן על עצמנו היא להיות ועד יציג, וועד שיש לו את הזכות החוקית להגן על הזכויות של העובדים. בלי להתכוון, מצאו עצמם המורים וגם ההורים תחת מכבש הלחצים של העירייה, ואינם יודעים מה עתיד להיות גורלו של בית הספר. ההורים מרגישים כאן בין הפטיש לסדן, ולמעשה הדרישה הזאת של העירייה, מעבר לזה שהיא לא מוסרית ועומדת בניגוד לכל הערכים הדמוקרטיים שעליהם אמור להתבסס בית הספר הזה, היא פשוט לא חוקית. אסור לאף מעסיק, ובמיוחד אם זה גוף ממלכתי או גוף ציבורי, לפעול כנגד התארגנות עובדים ולהתנות המשך העסקה של עובדים בעצם בזה שהם לא היו מאורגנים. מפחידים את ההורים וזה עובד, וזה יום מאוד עצוב לדעתי. מעיריית תל אביב נמסר כי לא נחתם שום הסכם על פיו מורי בית הספר יועסקו על ידי יובל חינוך. חוסר הוודאות ילווה את קהילת בית הספר ביפו לאורך חופשת הקיץ. לרגל החופש הגדול ערך ישראל היום משאל בקרב ילדי תל אביב על התוכניות שלהם לחודשיים הקרובים. גל מתכנן לנסוע לתאילנד אחרי קטנת אילוף כלבים וסוסים, דנה נוסעת לברלין אחרי הגלגל הענק החדש, ליה נוסעת לקנדה אחרי הקטנה ונופר בקייצת של הנוער העובד, בתנאי שתספיק גם מימדיון, בריכה ולונה פארק. זה המתגם בתל אביב. אבל אל תיקחו ללב, כי דימה, יוסוף, ג'ייסון, נור וג'אקי ואפילו יואבי ושקד לא כלולים בסקר, למרות שגם הם גרים בתל אביב. העיתון ואורחיו רק מנסים לשמר את האשליה של עסקים כרגיל. אבל זה לא ככה. האמת היא שלרוב ההורים אין אפשרות לנסוע לחול, או לממן קייטנה עירונית, או אפילו לקחת חופש גדול מהעבודה לטובת זמן איכות עם ילדיהם. ולכתבה המרכזית, השבוע חזרנו לסוסיה שבדרום הר חברון. צווי הריסה הוצאו שוב לכל המבנים בכפר עקב עתירה של עמותת רגבים נגד המנהל האזרחי שאינו אוכף בנייה לא חוקית של פלסטינים. האמנם? כתבתה של ענבל סיני.
סוסיה, כפר פלסטיני קטן בדרום הר חברון, קיים מאות שנים. הרבה לפני שקמה בשכנותו ההתנחלות סוסיה ב-1983. בכפר אין מים, אין חשמל, והתושבים חיים באוהלים. כשלוש שנים לאחר שהוקמה התנחלות סוסיה, הופקעו שטחי הכפר הפלסטיני, והמקום הוכרז אתר ארכיאולוגי. الحين في سوسيا القديمه في 85 قام الجيش الاسرائيلي قام بحجه انه منطقه اثريه بده يخليها من السكان قال جماعه ترخيص احنا مستوطنين قال احنا مستوطنين هم مش مستوطنين تنوعات رغبيم وكما بشنه 2006 بمطره لشمور على ادمات اللاوم اليهودي بعقوبات تبيعه של רגבים שוקשה בשנת 2010 הכפר סוסיא הצמוד להתנחלות נמצא תחת איום הריסה. אנחנו הגשנו עתירה ב-2010 נגד מניעת הגישה שאוכף הצבא מסביב להתנחלות. שנה לאחר הגשת העתירה על ידינו, מוגשת עתירה שאנחנו קוראים לה תג מחיר משפטי על ידי רגבים והתנחלות סוסיה, להרס הכפר שבעצם צריך לממש את צווי ההריסה. עמותת רגבים טוענת שתושבי סוסיה הפלסטינים גזלו אדמה לא להם. אבל הכפר מופיע במפות מנדטוריות מ-1917. אני עזם נוואג'ה, נולדתי בסוסיה באחד המערות, בזמן שלא היה לא אור ולא חשמל ולא דרכים ולא כלום. נולדתי ב-26/8/61. איפה הייתה מדינת ישראל? סוסיה חדשה, איפה הייתה? בשנת 1998 העיד שר הביטחון לשעבר יצחק מרדכי שכל האדמות באזור עד הגדר של ההתנחלות הן אדמות פרטיות פלסטיניות. גם פליה אלבק, משפטנית שהכשירה הקמת התנחלויות, הגיעה לאותה מסקנה. היא בעצם הודיתה שהיה קיים כפר פלסטיני כשהיא עשתה חוות דעת בקשר להכרזה של סוסיה, בעצם אמרה שיש שם כפר פלסטיני. טענה נוספת בעתירה של רגבים היא כי תושבי ההתנחלות סובלים מגנבות ומאלימות פיזית שהגיעה אף לרצח, ולכן יש להרוס את הכפר. יום יום היו המתנחלים תוקפים אותנו, גם המשטרה אומרת תחזרו אחורה עד שנוציא אותה. משטרת ישראל הולכת להתחנן ולבקש מהמתנחלים שיחזרו אחורה. איזה זה, באמת, אני לא מבין, הם מעל החוק? הם לא הצליחו להוכיח את הקשר של האלימות או של החשש לפגיעה לביטחון המתנחלים עם האנשים הספציפיים שגרים שם. טיעון משפטי נוסף בעתירה של רגבים הוא פגיעה בחופש התנועה של תושבי סוסיה היהודית. ביחס למגבלות התנועה החלות על פלסטינים באזור, הטענה של רגבים צינית. يوم نيجي على المدرسة بوقف الباص منطول بروح عن مدرستنا بروح عن حصص مدرسة الولاد بيقروا عنا وإحنا بنظلنا واقفين بظلوا واقفونا. طعنة نصفت של רגבים בעתירה היא כי גורמי האכיפה אינם עושים את עבודתם ביחס להריסת מבנים לא חוקיים הפוגעים בביטחון. אך העובדות שונות לחלוטין. על פי הנתונים של המינהל האזרחי, בשנים 2000-2007 אכפה המדינה 35% מצווי ההריסה שניתנו לפלסטינים ורק 7% מצווי ההריסה שהוצאו למתנחלים. דווקא כשאנשים מנסים ליזום תכנון אז הם לא מקבלים אותו ברוב המקרים. מצד שני יש לך התנחלות שהיא עם תכנון, יש להם ועדות משלהם, יש להם מערכת תכנונית משלהם, הקצאות. אף פעם לא ראינו בכיוון השני שמקצים אדמה לפלסטינים. במהלך הכנת הכתבה פנינו מספר פעמים לרגבים כדי לקבל את תגובתם ונעננו בסירוב. האם ברגבים חוששים להתמודד עם שאלות קשות? האם יש להם מה להסתיר? ציונות 2013 במיטבה. דוגמה אחת לעשרות תביעות של עמותת רגבים, כולן נגד אוכלוסייה לא יהודית שסובלת מהזנחה ואפליה רבת שנים. ואתם? מוזמנים לראות את המצב בלי תיווך המצלמה. הפגנות בנבי סלח ובסוסיה ובכפרים רבים אחרים מתקיימות בכל יום שישי, וניתן להצטרף אליהן בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר. ההפגנה בשוסטר השבוע מול ביתו של שר האוצר, יאיר לפיד, תתקיים ביום חמישי ואפשר להתעדכן על כך בחדר המצב.
עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.